שלום, בשיעור הזה נלמד להשתמש במערכת של גוגל מפות. המערכת הזאת אינה תוכנה כמו גוגל ארץ, אלא היא אתר שאפשר להגיע אליו מכל מקום באינטרנט. למי שלא יודע להגיע, אנחנו מתחילים בחיפוש, כותבים גוגל מפות. בדרך כלל הראשון שיוצא זה גוגל מפות, והנה המערכת עלתה לנו, האתר פתוח לפנינו. אפשר לזהות בחלק השמאלי את המפה. המפה הזאת היא אינטראקטיבית, אפשר לשלוט בה. כרגע עם הגלגלת של העכבר אני מתרחק ומגדיל את המפה, ובצד שמאל של המפה יש לנו פקדים שדומים לגוגל ארץ, שבעזרתם אנחנו יכולים לשלוט על המפה, להזיז את המפה, להקטין, להגדיל. וכמובן האיש הצהוב החביב שעוד נחזור אליו בהמשך, פה הוא חשוב. בצד ימין אנחנו רואים אפשרות לגרסה החדשה. אני לא ממליץ להשתמש בגרסה החדשה, היא פחות נוחה לשימוש. אני מעדיף להשתמש בגרסה הנוכחית, ולכן אני דוחה את ההצעה של גוגל ולא משתמש בזה. היתרון הגדול של גוגל מפות זה היכולת לראות מה קורה בתוך העיר ולהגיע לכל כתובת בארץ ובעולם. אנחנו רוצים לחפש כתובת ונדגים למשל רחוב האתרוג מספר 8 בסביון, וצ'יק צ'ק אנחנו נמצאים בתוך המפה של סביון, של היישוב הזה, ואנחנו ברחוב האתרוג 8, כשהטיפה ההפוכה, כן, הבועה הזאת מראה לנו את הנקודה של הכתובת. עוד דבר מעניין, בפינה הימנית העליונה של המפה אנחנו רואים כתוב לוויין. ברגע שאני עולה עליו זה נפתח אפשרויות נוספות. אני לוחץ על הלוויין ואני מקבל את המפה של הרחובות על תמונת הלוויין. אם הצילום אוויר מפריע לנו, אז אני יכול ללחוץ, עכשיו כתוב פה מפה, זה אפשרות לחזור למפה. אני לוחץ וחזרתי לאפשרות שבה אני רואה רק את המפה. בצד ימין, ברגע שיש לי כתובת יהודית, אני רואה את התמונה של הרחוב כפי שהוא מצולם במערכת, והכותרת רחוב האתרוג 8 נמצאת פה. בשלב הזה שבו אני רואה את הרחובות, כדאי לי לקחת את האיש הצהוב, לגרור אותו. ברגע שאני מושך אותו, אני עדיין מחזיק אותו בגרירה כאילו באוויר. הסימון של הרחובות שמצולמים בגוגל סטריט מופיע בכחול על המפה, וכל מה שאני צריך זה להוריד את האיש בכתובת המתאימה. ברגע שהוא מוצא את הכתובת, הבועה, העגולה, הקו המקווקו השחור עם הכתם הירוק בפנים, ברגע שזה נמצא בנקודה שהוא נמצא בתוך רחוב, זה הופך להיות בועה ירוקה. אני יכול לשים אותו במקום שבו אני רוצה, אז אני עוזב, וברגע שהוא בפנים זה לוקח קצת זמן עד שהמערכת חושבת, ומיד מופיע לנו צילום של הרחוב. עכשיו אני ברחוב, הכתובת שלו זה רחוב האתרוג 8, הסימן של הבועה עם האות A מראה לנו בדיוק איפה המקום נמצא ברחוב, ואני יכול בעזרת העכבר לשלוט בתמונה ולראות תמונה היקפית מסביב של כל הרחוב. זה הצד השני של הרחוב. אם התמונה לא ברורה, צריך לחכות קצת זמן. זה אומר שאו המחשב חלש או האינטרנט לא מספיק מהיר, כי התמונה הזאת לא נמצאת אלא באתר של גוגל, ולוקח זמן עד שזה מגיע למחשב שלנו. עכשיו יש לנו שאלה לברר. אנחנו נמצאים ברחוב, איפה נמצא מספר 8? האם מספר 8 זה הבית בצד הזה, כן?
או מספר 8 זה הבית בצד הזה. ובכן, יש לכך כלל מאוד ברור. והכלל הוא כזה: אם אני נמצא בתחילת הרחוב והפנים שלי לכיוון מעלה הרחוב, המספרים הזוגיים יהיו בצד ימין, והמספרים האי-זוגיים יהיו בצד שמאל. אני חוזר עוד פעם: אם אני נמצא ברחוב והפנים שלי לכיוון מעלה הרחוב, כלומר אלה המספרים היותר גדולים מהנקודה שאני נמצא בה, אז הזוגיים בצד ימין והאי-זוגיים בצד שמאל. ובעצם אם אני רוצה לדעת האם הבית שאני מחפש נמצא בצד ימין או בצד שמאל, אני צריך לגלות פשוט לאיזה כיוון המספרים ברחוב עולים. עכשיו, אני הקשתי את רחוב האתרוג 8. הבועה עם הסימן A נמצאת מול בית מספר 8, ואני רואה שעכשיו אני נמצא, כאילו, הבית שלידי הוא בית מספר 10. כלומר, מה שאני רואה כרגע זה מורד הרחוב מבחינת מספרים, ולכן המספרים הזוגיים יהיו בצד שמאל, ולכן כדי לראות את בית 8 אני אתקדם, וכרגע אני רואה מאחורי העץ את בית מספר 8. הוא טיפה מוסתר, אני לא רואה את הבית עצמו. אפשר טיפה להתקדם, אז אולי נראה את החנייה. הנה, זה הבית מספר 8, וסביר להניח שמאחוריי נמצא בית מספר 7. הנה, זה בית מספר 7. כאן בכניסה לבית אני יכול להתקרב ולהגדיל. אכן, אפשר לראות כתוב בתמונה, למרות שזה קצת מטושטש, שזה בית מספר 7, וככה אנחנו יכולים להיות בטוחים שהכתובת שרציתי היא הכתובת המבוקשת. עד כאן בענייני חיפוש כתובת. אני רוצה לחזור חזרה למפה. בפינה הימנית העליונה אני רואה X, אני לוחץ עליו, וחזרתי למפה שלי. עוד יתרון נוסף שיש למערכת של גוגל מפות, זה האפשרות לקבל ציר נסיעה מנקודה לנקודה. למשל, אני כבר נמצא ברחוב האתרוג 8, אני רוצה לקבל מסלול נסיעה, לוחץ על מסלול נסיעה, נפתח לי חלון עם שני מקומות לכתובת. כתובת אחת זה הכתובת שאליה אני רוצה להגיע, או להפך. למשל, אם פה אני רוצה להגיע לקצרין, אני גם יכול להפוך ביניהם את הכיוון. כן? וברגע שיש שתי כתובות, אני לוחץ על מצע מסלול, ואני מקבל את ציר הנסיעה הכדאי ביותר. לא רק זה, אלא שבצד ימין אפשר לקבל הדרכה כתובה לנסיעה. אפשר גם להדפיס את זה. למי שאין GPS או Waze בטלפון, יכול להדפיס את זה, מקבל את זה מודפס עם הסבר מפורט לכל אורך הנסיעה, איך נוסעים. היתרון הגדול של המערכת הזאת על פני מערכות אחרות דומות, זה היכולת לגרור את קו הנסיעה אם אני רוצה לעבור דרך נקודה מסוימת. למשל, אני רוצה לנסוע מסביון לקצרין, אבל אני רוצה לעבור בעכו. אני תופס את הקו, מעביר אותו לעכו, וכבר יש לי ציר נסיעה חדש עם הסבר מפורט איך לנסוע עם מעבר דרך עכו בדרך. ואם אני רוצה להוסיף גם כיוון נסיעה דרך עפולה, כן? אז אני יכול להוסיף גם את הדרך מסביון, דרך עפולה, דרך עכו עד קצרין. כתוב לי בדיוק מה המרחק בקילומטרים, כמה זמן נסיעה, ובהערה שכוללת גם את מצב התנועה הנוכחי. המערכת הזאת מתעדכנת במצב התנועה בארץ, וההערה מתייחסת לשעה שבה אני בודק את הדברים. אז במקום 3 שעות בדיוק, הנסיעה היא 3 שעות ו-23 דקות בגלל פקקי תנועה. אם אני אבדוק את זה באמצע הלילה, אז אולי זה יהיה 3 שעות. בצורה כזאת, אני יכול גם
לקבל עצות איך לנסוע ואיך להתקדם ממקום למקום, גם בתחבורה ציבורית, גם כהולך רגל, כן? וגם כרוכב. וזהו, עד כאן להיום עם הגוגל מפות. מבחינתנו היתרון החשוב זה להגיע לכל כתובת בארץ ולראות את הסביבה שמסביבה, לראות, לטייל ברחובות השכנים, לראות מי האנשים שמסתובבים ברחובות, איזה מכוניות חונות בצד הבית וכיוצא, כל מה שאנחנו רוצים לחקור על הסביבה הקרובה של כל כתובת.